קוראים לי שושנה וייג, אני משוררת מישראל. הגעתי כאן לביקור ראשון במכללה, באוניברסיטה ללימודי עברית, היחידה בעולם, בעיר טורון. ואני רוצה לספר על הקשר שלי לפולין, ומה זה בעבורי גם לכתוב. אני לא במקרה הגעתי לכאן. הגעתי לכאן לאחר שנוצר איזשהו קשר עם וויטק. וויטק. וככל שאני מתקדמת בהיכרות עם המקום, אני רואה שזה באמת סימבולי וסמלי ומסמל גם אותי וגם את המקום. אחרי השואה גר כאן דוד שלי, בוריס, אח של אבא שלי, וכשנפל הקומוניזם ב-1995 התחלתי לבוא לבקר כאן, ואני כבר ביקרתי פה איזה 7 פעמים, וכל ביקור הוביל אותי לכתיבה. ואני חושבת שהכתיבה שלי היא קצת אחרת מאנשים שאין להם זיקה ואין להם קשר למקום. והחיים שהתקיימו כאן אחרי שבעצם הייתה כאן שואה, ודווקא הדוד בוחר להישאר כאן ולהקים פה משפחה ולהמשיך לחיות כאן, מסמלת עבורי איזושהי התחדשות. וזה קצת מוזר שאני יודעת שכולם מגיעים לפה ומבקרים במקומות אחרים, ואני מבקרת במקומות שמסמלים גם את החיים בשבילי. אני באה לבקר פה בני דודים, במשפחה, בנכדים, בילדים, ונראה שיש איזושהי המשכיות. אני משוררת וסופרת, וכתבתי 7 ספרים. בספרייה שלכם בתור, בספרייה כאן בתור, יש 5 ספרים, כי בשני הספרים הראשונים שכתבתי, שזה היה רומנים, אין לי יותר ספרים, אני לא יכולה לשלוח מהם, אז אני שלחתי מה שיש לי, ואני שמחה שהספרים הגיעו לכאן. אני רוצה לקרוא כמה שירים על הקשר שנוצר כאן בעקבות הדוד שלי בוריס, בוריס פיינגולד. בביקור הראשון כשהייתי פה ב-95, כתבתי שיר על דוד שלי, כי הלכנו לטייל גם במקומות היהודיים הסמליים בגטו ורשה למשל, וראיתי את בוריס עומד על יד האנדרטה של גטו ורשה ושר שירים יהודיים של פעם, ומזה נולד השיר הזה. צריך לזכור, כאשר עמדתי ליד אנדרטת המרד של גטו ורשה לפני 10 שנים, שר בוריס, ענה תאמר, הנה דרכי האחרונה. את הילד שאימץ כבן זיכרוניו, לימד לשיר את שירי חנוכה. דוד קאס, גוי גמור, שר על חגי ישראל. ילד פולני שנושא את השם פיינגולד, הולך לבית הכנסת, התפלל עם הקהל, ועכשיו, מי יאמר עליו קדיש? כי דוד שלי נפטר, וזה קרה ב-2005. וכל החיים שלו, כשהוא גר פה בלוד, שהוא עדיין שמר על החיים, והוא הלך לקהילה היהודית, והוא התפלל שם בבית הכנסת, שלמעשה הילדים שלו לא יהודים, כי הוא התחתן עם אישה לא יהודייה. ויצא שיש לי ילדים שהם לא יהודים. ויצא איזה מין משהו כזה מוזר, אבל זאת האמת, שגם קשורים לילדות וגם קשורים למשהו אחר. דוד שלי חזן הקהילה היהודית בלודז', צבא הפולני. דוד שלי, בוריס פיינגולד, היה לוחם יהודי בצבא הפולני בחודש ספטמבר, ולא שמעתי את קולו. דוד שלי היה יהודי בארץ אחרת, ולא עלה לארץ ישראל, שכל העם עלה לארץ הקודש. לסרטים הוליוודיים תמיד צילמו אותו, בדרך כלל מביט באוטובוס תיירים. לדוד שלי החיים חלפו כמו סרט, על החיים אחרי השואה. היום קברו אותו באדמת לודז' כיהודי. אבא שלי גידל זקן לבן, זיפים מסוכסכים על פניו, ואבא שלי לא יכול להגיע להלוויית אחיו.
את היהודי האחרון על אדמת פולין קברו היום. ואבא שלי חוזר המשפט שאמרו, יעשו סרט מן הלוויה של בוריס, אוטובוס תיירים יוריד את היהודים מאמריקה, התורמים של הקהילה היהודית, אדומי לחיים, הם יצקצקו במצלמות, יצלמו את הלוויה של הדוד שלי, הרחק הרחק מכאן. ואבא שלי התחיל בשבעה, מוחייל נאמן לאלוהי היהודים, הרחק הרחק מאחיו. כי אח שלו נפטר פה בלודש, והוא בישראל ישב בנתניה שבעה על אח שלו. אבא שלי, אח של בוריס. אבא שלי נולד בפולין, בעיירה קטנה, ועכשיו יש לו קבר לבקר. מה שלא עשתה המלחמה עשו החיים. השיקסה שגנבה את נפשו של האח, השאירה אותו כשריד אחרון, מתפלל לבית הכנסת, בבית הקהילה, דבק בזוזות בית הכנסת, ויותר ממנו לא פגשתי יהודים. אולי הרב, כל המזמנים לסדר, היו גויים רעבים. זה הקטע, זה החלק שהוא בעצם קשור לדוד הזה. וכשבאתי לבקר פה, אחרי שהתחלתי לבקר, אז נקשרתי בנפשי מאוד לבדודה שלי, לבת הקטנה שלו, שקראו לה דנקה, דנושקה, קראו לה בת שלו הקטנה. וגם דנקה נפטרה. ואנדרי, שמלווה אותנו, שבא איתנו עכשיו, אז הוא הבעל של הבדודה שלי. והיא נפטרה ב-4 במרץ 2009, לפני שנתיים, פחות משנתיים. וכשהיא הייתה חולה מאוד, כתב את השיר הזה. אל תלכי לי. וגם בקשר אני לא מדברת פולנית. אני לא יכולה לדבר עם דנושקה, היא לא מדברת פולנית. היא לא מדברת באנגלית ולא בעברית. אז דיברנו בידיים דיברנו, שפת הידיים. אל תלכי לי. נמוך לך כל כך דנושקה. למיטת חולייך לא מוצאים מצב הקריסמס. לא מעלים ניסים על ישו. הו מריה שלך בסתר בוכה על ערש החיים. כה קטן גופך. רואים חולי, ארור, משתרש. כמו השלג הלבן מכסה אותך דנות השלי. נשמה קרובה. צח ליבך. עדיין אוחזת בי, ברחובות, בבית הכנסת היהודי. איני איתך ברגעים האלה. רק החיים אוחזים אותנו יחד בצרור דורות. יהדותך ונצרותך. שילוב של תפילות. בואי דנקה, בואי בדודי. אור שלוח לך. אל תלכי לי. אל תלכי לי בדודי. זה השיר שכתבתי לדנקה כשהייתה חולה ממש מאוד מאוד חולה.